חלום חייו. לאו מסי רצה, קיווה, חלם, והנה, זה סוף סוף קרה. הפרוש היה מצוין לכל אורך המונדיאל, כולל בגמר מול צרפת, והוביל את נבחרתו לניצחון מרשים בפנדלים על אלופת העולם היוצאת. בדרך לזכייה ראשונה בגביע העולמי מאז שנת 1986, הוא שלישית של ארגנטינה בהיסטוריה. כמעט חודש של ציפיות וחלומות התנקזו אמש לאצטדיון בלוסל. מול עיני כל העולם, נבחרת ארגנטינה הצליחה להחזיר את הגביע למדינה, אחרי 36 שנים. דרמת הענק בגמר הסתיימה בפנדלים, אחרי 3-3 מדהים ב-120 דקות. מסי כבש צמד ודימריה הוסיף אחד, כשאמבפה כבש 3 מנגד, והצליח להחזיר את הנבחרת פעמיים מפיגור. בפנדלים, הארגנטינים היו יותר קרי רוח וניצחו 4-2. Este equipo, estos jugadores juegan para la gente, juegan para el hincha argentino, o sea, acá no hay ego. La pasé re mal y nada, largué todo, lloré, hermoso fue, hermoso. ארגנטינה היא לא רק אלופת העולם, אלא אלופה של עולם שלם. אוהדים רבים ממגוון מדינות ברחבי הגלובוס חגגו את הזכייה של האל ביסלסטי. אפילו הנוסעים בטיסה מאיסטנבול לבואנוס איירס לא פספסו שנייה. גם כאן אצלנו אלפי אוהדים התאספו בכיכר דיזינגוף בתל אביב וחגגו עם פסל מוקטן של האובליסקו, הסמל הגדול של ארגנטינה. הארגנטינאים שחיים פה בארץ, פשוט, איך להגיד לך, אנחנו כל כך מתגעגעים וכל כך רוצים להיות שמה, שחשבנו, אם אנחנו לא יכולים לנסוע לארגנטינה, אז לפחות נביא את האובליסקו לארץ. הגמר אמש הזכיר לאוהדי ארגנטינה נשכחות, ואת אהבתה המעזה למרדונה, שהוביל לזכייה של נבחרתם ב-1986. באותו מונדיאל שנערך לפני 36 שנים במקסיקו, מרדונה הפך משחקן גדול לכדורגלן נצחי. כזה שנשאר אגדי גם אחרי שהסתלק מן העולם. עכשיו, גם מסי הגיע לשם. עם צמד בגמר ותואר אלוף עולם בפעם הראשונה, בגיל 35, לאו מסי נכנס באופן רשמי למועדון הכדורגלנים הנצחיים. למקום שאליו אין כניסה לבני תמותה.